בסרטון הזה נדבר על 5 עקרונות ההצלחה. כשחקרו אנשים שהצליחו בחיים, שמו לב שיש להם 5 עקרונות שהובילו אותם להצלחה. 1. לדעת מה שאתה רוצה. כשקובעים יעד או מטרה שרוצים, זה צריך להיות ממוקד וברור. צריך להיות דווקא בחיוב. מה כן אנחנו רוצים להשיג ולא מה אנחנו לא רוצים שלא יהיה. 2. תפעל. פשוט לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות. להוריד את זה לפרקטיקה ולא להשאיר במחשבה וברצון. 3. תהיה מודע למצב שלך. תהיה ערני לעצמך. האם אתה מתקדם לעבר היעד שלך או שאתה רק נסוג ממנו. תבחן את עצמך האם הכל לא הצליח או שיש משהו ספציפי שצריך לתקן. אונייה בלב ים שקצת סוטה מהדרך, בהמשך היא מגיעה לפער גדול מהיעד שלה. כשאתה רק מתחיל לסטות, עדיין אפשר בקלות לחזור לדרך שלה אל היעד. 4. תהיה גמיש מחשבתית. לדרך שלך, שלא מצליח לך בדרך מסוימת, אז תנסה דרך אחרת להגיע ליעד. אל תצפה להגיע ליעד באותו דרך שלא הצליחה. 5. תפעל מתוך גישת הצלחה. כשאתה רוצה לעשות משהו, תחשוב בהתחלה שתצליח. אם תיגש לפתיחת עסק בגישה שלא תצליח, כשתפעל אתה כבר לא תשקיע את כל המאמץ שלך, ואז באמת לא תצליח.